סיימנו ספר בראשית. אצל אחינו אשכנזים בסיום קריאת התורה אומרים חזק חזק ונתחזק. למה אומרים חזק חזק ונתחזק? זה בדיוק כמו שאנחנו אומרים למי שיורד מהספר תורה, חזק וברוך. הוא אומר ברוך תהיה. אנחנו אומרים חזק וברוך, מה קרה? על מה אומרים חזק וברוך, מה קרה לו? על השלוש מדרגות לטבע נהיה חלש, מכם אותו שיהיה חזק, מה העניין? כשאדם עולה לספר תורה, צריך לעלות באימה, ביראה, ברטט ובזיעה. ככתוב בזוהר ויקרא, שכאשר פותחים את ההיכל ומוצאים ספר תורה, כל העם צריכים להיות באימה, ביראה, ברטט ובזיעה. עד שמחזירים את הספר תורה למקומו. חבל שהדברים נשכחים מאיתנו. אנחנו ממש נסחפים, לא שמים לב. גם קריאת שמע פסק מרן בשולחן ערוך, צריך לקרוא קריאת שמע בהמה, ביראה, ברטט ובזיע, כך פסק מרן בשולחן ערוך. יתרה מזו, כשאנחנו לומדים תורה, צריכים להיות בהמה, ביראה, ברטט ובזיע. כך כתוב בגמרא בברכות. כתיב כאן, והודעתם לבניך ולבני בניך. מה זה? ללמד את הילדים תורה, את התלמידים תורה. ושמיך ליום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב. מה רצה כתוב להסמיך את הפסקה הזאת? יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב. להגיד לך, כמו שהיה בחורב, כתוב, וירא מה היה, העם ראה את המעמד הנפלא, וינועו. הזדעזעו, היו מתנועים מרוב פחד ואימה. ויעמדו מרחוק, נבהלו, חזרו לאחוריהם. רבותינו אומרים, כששמעו דיברה ראשונה, חזרו לאחוריהם 12 מיל. 12 מיל זה כמעט 11 קילומטר. וחצי, חזרו לאחוריהם, מרוב פחד ואימה, עד שפחדו לשמוע הלאה אחרי שתי דיברות. ביקשו שמשה רבינו ימצא ביניהם, בינו לבין הקשוחו לבינם, דבר אתה עמנו ונשמע, אבל דבר עמנו אלוהים פן נמות, הרגישו שנשמתם בורחת. אנחנו אומרים שפרחה פעמיים, ורק הקשוחו יחיה אותם. מרוב פחד, בהמה, ביראה, ברטט ובזיע. אומרת הגמרא, בשביל זה נשמח הפסוק הזה. לכאן, והודעתם לבניך ולבני בניך. אתה מלמד את הבנים שלך תורה, אתה מלמד את התלמידים שלך תורה. צריכים להיות בהמה, ביראה, ברטט ובזיע. וזה חלק מהמוכנות של האדם לספוג מה שהוא לומד. לקלוט יפה את מה שלומדים. ההתייחסות באימה, ביראה, ברטט ובזיע, זה נותן את הפתיחות לקלוט את כל מה שמדברים. אי אפשר לחלום במצב כזה. אי אפשר להתנתק בלימוד כזה. וכך בקריאת שמע. להיות באימה, ביראה, ברטט ובזיע. זה, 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 זה דברי אלוקים חיים. התורה היא דברי אלוקים חיים. כך הגמרא דורשת על הפסוק שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. שפתותיו שושנים, השפתיים נהיו שושנים. מה הכוונה? אדומות כמו שושנה. עשה אודם, מה הבעיה? לא, אומרת הגמרא אל תקרא שושנים, אלא שישונים. כוונה לומדים, מדברים בתורה. כשהרב מדבר דברי תורה, אז צריך שהתלמידים השומעים יהיו בפחד, באימה. זה מור עובר. אומרת הגמרא, אל תקרא מור עובר, אלא מר עובר. כוונה רעדה, חזתם. ככה צריך.
זה פירושו רצינות גדולה וריכוז מלא וזהירות לא להפסיד מילה. לא להפסיד מילה. אם מפסידים מילה יכולים לשבש את האמת. יכולים לא להגיד נכון. גם בצורה שנשמעים הדברים צריך לשים לב. היה הגאון מורנו הרב רבי בן ציון אבא שאול, היה מוסר שיעור, היה אומר תלמיד תחזור, מה אמרתי? התלמיד היה חוזר לא בדיוק. אומר, תחזור כמו שאני אומר, תשמע טוב, אני ככה אומר, תשמע, תגיד אחריי כמו שאני אומר. במילה אחת יכולים לשנות הכל. אנחנו קוראים עכשיו פרשת שמות. אז מה כתוב? ואלה, ש... לא, והיא יעקב לפני, היה יעקב בארץ מצרים, 17 שנה, והיה יעקב שני חייו, וכו' וכו'. אז כל הנפש הבאה, או הבאה, לבית יעקב מצרימה, 70. מה זה הבאה או הבאה? זה מלרע, זה מלעיל. אם אתה תגיד, לא כמו שכתוב, אתה לא קראת את המילה נכון. מספרים, כל נפש שבאה כבר, זה הכוונה, הבאה. לא שעכשיו באה, הפסוק לא מספר שעכשיו הם הולכים, צועדים, להיכנס למצרים, אלא באה. אז לא להגיד באה, אלא באה. זה משנה. לשים לב. אותו דבר, כששומעים הלכה, אם שמים לב בדיוק אחריו אמרת ההלכה, זה משמעות אחת. אם לא שמים לב, זה יכול להיות משמעות לא נכונה בכלל. מה עשינו? אז זה בהמה, ביראה, ברצית ובזיע. זה תורתנו הקדושה. ככה צריך להיות לומדים. אז בוודאי, לא נשים לב לדברים אחרים, לא יפריע לנו שום דבר. אנחנו מרוכזים יפה מאוד, דרוכים, ושומעים יפה יפה, בדיוק את הלימוד. זה הצורה שבה ניתנה לנו התורה, והצורה הזאת אנחנו צריכים ללמוד אותה, והצורה הזאת קוראים קריאת שמע, בהמה, ביראה, ברצית ובזיע. לכן אדם שהוא לא טהור, מחמת הרהורים שהרהר וכדומה לזה, אז אסרו לו, בהתחלה היה איסור ללמוד תורה, איסור לקרוא קריאת שמע, איסור להתפלל. למה? הוא לא בהמה וביראה. אני קצת קל דעת. מחמת שהגיע למצב שהוא לא טהור, אז נהיה קצת קל דעת. בצורה כזו אי אפשר ללמוד תורה. כי זה נשבש, זה לא אמת. רק מחמת שהציבור לא יכול לעמוד בזה, אז לכן ביטלו את המנהג הטוב הזה, והרמב״ם מספר, מעיד על עצמו שמעולם לא ביטל. מעולם לא למד תורה בלי טהרה, מעולם לא התפלל בלי טהרה, מעולם לא קרא קריאת שמע בלי טהרה. ככה הרמב״ם כותב על עצמו. זה דבר נפלא מאוד, דבר נפלא מאוד. אבל זה מלמד לנו איך להתייחס לתורה הקדושה. לכן מרגע שיוצא הספר תורה מההיכל, בהמה, ביראה, ברטט ובזיע. ועינינו אל הספר הקדוש. וכשפותים התורה, וזאת התורה, להראות הכנעה ולהצפיע. וזאת התורה, ולהגיד את הפסוק הזה. יש בפושקים אפילו באמצע פסוקי דזמרה וכדומה להגיד את הפסוק הזה, וזאת התורה ששם משה לפני השם, לפני בני ישראל. תורה ציווה לנו משה מראשי קהילת יעקב, להגיד, עד כדי כך. אחד שעולה לתורה, אם כן, האימה והיראה שהוא המברך והקורא, קצת מכניסה אותו לחולשה מסוימת. יורד מהטבע, אומרים לו חזק וברוך. מברכים אותו, שיחזק וברוך. אשכנזים בסיום ספר בראשית, אומרים חזק, חזק. כל התורה שמענו עד כאן. כל הפרשיות מבראשית עד ויחי, ועד ויחי בכלל.
חזק ונתחזה ונתחזק. זה פסל המנהג של אחינו האשכנזים. אנחנו ספרדים לא נהגנו להגיד את זה. מסתפקים בזה שכל פעם שעולים לספר תורה, אומרים חזק וברוך, חזק וברוך, חזק וברוך למי שקורא, וממילא, זה הברכה מתקיימת. אבל רואים, התורה נקראת תושייה. פסוק במשלי. לי עצה ותושייה. אני בינה, לי גבורה. מה זה הפסוק הזה? שמעתי מגון, רבי שלום השש, עליו השלום, מרא דהרא דמרוקו, והיה כאן מהרב הראשי בירושלים, והיה בדין, שהוא הביא פירוש בשם הרב ברדוגו עליו השלום, המלאך רפאל ברדוגו. הוא פירש ככה. כל זמן שאני לומד ועוד לא מבין טוב, התורה מתישה את האדם הלומד. זה מונח במילים, לי עצה. כי זה עדיין אני מתייעץ. ככה פשט או ככה הפשט. בדרך הזאת תתורץ הקושייה או לא תתורץ הקושייה. נערמת עוד קושייה, אני גומר מקושייה אחת, נכנס קושייה שנייה. גומר קושייה, מתרץ אחת, באה עוד אחת. אדם נהיה מותש, חושב שכבר הסוגיה ברורה. לא, עוד לא ברורה. זה מתישה את הכוח של הלומד. אני בינה, ברגע שאני מבין, הכל יפה, הכל מסודר, אך, איך זה יפה בדיוק במילים. הפשט מונח במילים, איזה יופי, מסודר את הסוגיה, אני בינה, לי גבורה. זה נותן לי עוז, זה מחזק אותי. זה כך הוא פרש את הפסוק במשלי, כן. אז זה תורתנו הקדושה. כשלומדים אותה על נכון, בצורה נכונה, זה יחס אחר. אדם נכנס לבית המדרש ויוצא כמו שטבל בנהר דינור, בנהר של אש. כי התורה נקראת אש. הלוקו דברי כאש, נאום השם. התורה היא כמו אש. אדם נכנס עם קצת חלודה של מעשים או הרהורים לא טובים, או יוצא משם. הכל נשרף, כל הזוהמה של הנחש הלכה. התורה מתארת אותו, וזה מחמת שהוא מתחבר לתורה, מתחבר להבנת התורה. מרגיש נפלא. נהילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בבית אלוהים נהלך ברגש, אומר דוד המלך בתהילים. והכוונה במקום שיש השראת השכינה, זה בתי כנסיות ובתי מדרשות. זה נקרא בית אלוקים. הגמרא אומרת, מניין, גמרא ברכות, עכשיו עוסקים בדפים האלה, מניין שהקדוש ברוך הוא מתפלל, שנאמר, כי ביתי בית תפילה. ביתי בית תפילה. ביתי בית תפילה, הבית שהקדוש ברוך הוא בית תפילה, פירושו שגם הוא מתפלל. אז ככה גמרא אומרת. אז אם כן, בבית, במקום של תפילה, וכן במקום של תורה, השכינה נמצאת. השכינה נמצאת. כששכינה נמצאת, אז המקום הוא קדוש. האדם נכנס למקום קדוש, בבית אלוהים נהלך ברגש. בהתרגשות. לא נכנסים ככה, כמו נכנסים לבית. בבית אלוהים נהלך ברגש. גם בדפים האלה בגמרא ברכות כתוב שאסור לפסוע פסיעה גסה בבית הכנסת, בבית המדרש. היוצא מבית הכנסת, אל יפסיע פסיעה גסה. אמר רביי, אני מילא למיפק, אבל למעל, מצווה למרהץ. בגמרא מביא הראיה, מה שאחד מגדולי האמוראים אמר, שנדעד אדם שהולך ללמוד תורה, צריך מצווה לרוץ, ומצווה לרוץ אפילו בשבת. ככה גמרא מביא. אז למעל,
מצווה לרוץ. אפילו שאדם בבית כנסת נמצא, הוא צריך להגיע לספר שלו, שנמצא שם או לספרייה להביא ספר, לא לרוץ כמו ספורטאי, אלא הכוונה ללכת מהר, זה הכוונה, ללכת מהר, זה נקרא ריצה מלשון חז"ל, וכזה הליכה אסור בשבת, זה נקרא לרוץ. צריך ללכת לאט לאט, לא במהירות. אז גם בבית כנסת לא ללכת במהירות, אבל אם הוא הולך בשביל להביא ספר, הוא הולך לחברותה כדי להתחיל ללמוד, מותר כשזה נכנס, אבל כשהוא מתכוון לצאת מבית הכנסת, הוא הולך לאט לאט. כדי שלא ייראה עליו בית הכנסת ובית המדרש, כבד להישאר שם. לכן הוא ממהר לצאת. זה לא מתאים, זה לא יפה. בית כנסת צריך קשה עלינו פרדתה. רוצים להישאר, לכן הוא הולך לאט. אם כן, כאמור, בית כנסת צריכים להרגיש קדושה, צריכים להרגיש יראה, צריכים להתנהג בהתאם. לא איך שבא לאדם, אלא שיזכור שהשכינה מעל לראשו, שפה יש שכינה. כך גמרא בברכות אומרת, כאשר נמצאים בבית הכנסת, יש השכינה, נמצאת השכינה. והגם שגם אם אדם לומד תורה בכל מקום, השכינה נמצאת איתו, אבל יש הבדל בבית הכנסת, השכינה באה לפניך, מחכה לך. השכינה מקדימה לפני שאדם בא. והיא מחכה לראות מי בא, מי לא בא. ואם אחד לא בא, השכינה שואלת עליו, איפה פלוני? למה לא בא? ככה גמרא אומרת בברכות. מי שרגיל לבוא לשיעור ולא בא, השכינה שואלת עליו, למה לא בא? את מי שואלת, הרב? את מי שואלת? יש מלאכים, לא קצת. מדוע לא בא בנישא אלא להם? מה השכינה שואלת למה פלוני לא בא? אשר הלך חשיכים ואין נוגה לו, כך אומרת הגמרא, כך אומר הקדוש ברוך הוא. זה שלא בא, הלך חשיכים, הלך בחושך. רק אם הלך לדבר מצווה, נוגה לו. היה לו איזה דבר מצווה והיה חייב ללכת, במצב שהיה חייב ללכת, אז נוגה לו, כי היה דבר מצווה. למשל, אבא שלא תלווין לו, הוא עומד לצאת לשיעור. אבא שלא תלווין, בני, תקני לי מקולת בבקשה ותביא לי. מה כל אחד עושה? רץ מהר. רגע, אני יכול לשלוח את אשתי שתקני מקולת לאבא. ואני אלך לשיעור. חייב לעשות כך. יבקש מאשתו בכל הכבוד. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, יגיד לה את כל הפרגונים. והיא אומר לה, בבקשה, תעשי לטובה, הגיע הזמן השיעור, בדיוק אבא התקשר אליי, רוצה שאני אביא. אם אני אלך להביא, לא, הפסדתי את השיעור. אני לא אגיע בזמן, אני אכנס באמצע הלימוד, לא אבין כלום מה הולך פה. זה לא משתלב. בבקשה, תעשי לי טובה, אני אשפה אותך. תלכי, אתה עשית את השליחות של אבא. הוא חייב ללכת לשיעור, יש לך את אשתו. יש לו איזה בן שהוא לא הולך ללמוד עכשיו, הוא לא לומד. הוא מרכיב פאזל עכשיו. יש לך אותו, במקום שירכיב פאזל, יעשה מצוות כיבוד אב וסב. חיה בכבוד אביו וחיה בכבוד אבי אביו. הוא עושה שתי מצוות. והוא ילך ללמוד תורה, ללמוד שיעור. זה, כי הקדוש ברוך הוא מחכה לו. מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה? למה לא בא? כל אחד צריך לדעת שאם הוא לא יבוא לשיעור, לא יבוא לתפילה, הקדוש ברוך הוא שואל עליו. ורק אם היה חייב ללכת לדבר מצווה, לא היה שייך לעשות אותה על ידי מישהו אחר, אז
אומר לו הקדוש ברוך הוא, נוגע לו, יאיר לו את הדרך, כי זה הוראת התורה. תלמוד תורה כנגיד כולה, כשאפשר לעשות על ידי אחר, אבל אם אפשר לעשות על ידי אחר, אני לא מדבר על דברים של מצוות חיוביות, מצוות חיוביות חייב לעשות אותם, בכל מצב, אבל מצוות קיומיות, כמו שאמרנו, כמו כבוד אביהם ודומיהם, מעשה חסד וכדומה, תלמוד תורה קודם לכל. וכן, אני חוזר לדבריי, מה שהתחלתי, שאכן סיימנו ספר בראשית. ספר בראשית, ספר יקר מאוד, יקר מאוד, יקר מאוד. כי בו אנחנו, א', זוכים לספוג את האמונה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות. העולם לא נוצר לבד, אין דבר כזה בעולם, לא שייך. כמו שבניין לא נבנה לבד, בניין בונים אותו. אי אפשר למצוא בניין לא בנוי. אין מציאות כזאת. גם אם בונים בניין בנס, כמו אליהו הנביא שבנה בניין בנס, אבל הוא בנה אותו, אליהו בנה אותו, בנס, אבל בנה אותו. בלי מישהו שבונה לא שייך. כך עולם כזה נפלא, בוודאי לא שייך שיברא בלי שיהיה לו בורא. והוא משתבח ותעלה הדרו. אשר מלוך על הארץ כבודו. זה לומדים בספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. פה בראשית רש"י מפרש, בתחילת בריאת שמיים וארץ, הקדוש ברוך הוא ברא את זה בצורה של תוהו ובו. הכוונה, הכל היה, אבל הכל אין לו צורה. זה כמו שמביאים, מה שנקרא, חצץ, חול, מלט, מים, ומערבל ומערבל את הכל. ואחר כך יוצא קיר בטון. זה כאן, מקודם הכל מבולבל, הכל מעולבב, זה נהיה משודר, קיר בטון. וכן על זה הדרך. כל העולם כולו נברא, חומר היולי, מה שנקרא. אין לו צורה. אחר כך הקדוש ברוך הוא עשה את סדר בבריאה. ויאמר אלוהים יהיה אור, ויהי אור. ונהיה חצי אור בעולם, חצי חושך. כל הזמן. וככה זה ממשיך. חצי כדור אור, חצי כדור חושך. חצי כדור אור, חצי כדור חושך. וזה ככה כל הזמן, כל הזמן. ויאמר אלוהים יהיה אור, ויהי אור. ויקרא אלוהים לאור, יום. ולחושך קרא לילה. מקודם היה הכל מעורבב, גם האור וגם החושך היה הכל מעורבב. עם האדמה, עם העצים, עם הכל, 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 הכל. רק אומר הקדוש ברוך הוא, יקבעו המים אל מקום אחד ותיראה היבשה. הכל היה מבולבל, מבולבל הכל, מבולבל הכל. הוא חושב שהמים ייכנסו לשקע שהקדוש ברוך הוא קבע, כערת הים, זה נקרא ים. המים ממלאים את הים. כל הנחלים הולכים אל הים, עכשיו גשמים יורדים. יש שלוליות. מתגלגל ונהיה נחל. לאן הנחלים מגיעים? אל הים. מה זה הים? הים זה פירושו השקע של האדמה, שבו נמצא המים הרבים, אוקיינוס. כל האוקיינוס, רוב העולם מים. והמים האלה על היבשה.
מהיבשה על הים, במקום אחד שמתברך עשה שהיא יבשה למעלה, במקום עשה שהים יהיה למעלה, ויבשה בתחתיתו. כל ים יש תחתיו אדמה. זה ככה. איזה סדר יפה. ואיזה עגול יפה. משהו פלא. וזה עומד באוויר. אוש, את הבא שמונעת. עולם כזה גדול. מים, יבשה, ועצים, ובני אדם, וחיות, והכל, והכל. כל זה עגול יפה, יפה, יפה. בגלובלי, הכל עגול. באוויר. תולה ארץ על בלימה. גזרת הקדוש ברוך הוא, שכך יהיה. והוא מחיה את כולם, את בני האדם, את החיות, את הבהמות, את העופות, את השרצים, הרמזים, בתוך האדמה, מעל האדמה, באוויר, על הארץ, פלא פלאים, איזה פלא פלאים. הר געש פתאום מתפרץ, זה פתאום, זה נגזר עליו ועכשיו שיהיה הר געש. צריכים כמה בני אדם ללכת כנראה בתורה הטרגית הזאת, זה נהיה, כמה אחדים יברחו מהבתים שלהם, זה גזרה, לא עלינו. זה לא מקרה, מקום כזה צריך להיות, גם ארצאי היה הרגש, תלכו לצפון, תראו, אזורים שלמים, אבנים, זה הרגש היה, שגעש ועשה את הדבר הזה, עברו שנים מאותו זמן, ברצות השם היה שם ככה והיה שם ככה. כתוב שנפטר יהושע והקבירו אותו מצפון להר געש. הייתי מנצרח מצפון להר געש. איזה הר געש. אומרים רבותינו שלא הספידו אותו כמו שצריך ליהושע לפי כבודו ומעלתו, ונהיה פתאום הר געש פרץ. רצה לאבד את כולם. רק מידת הרחמים עמדה. לכן כתוב, מצפון להר געש. הכל מונהג. הכל בצורה יפה מאוד. היה לנו שבת יפה, בלי גשם. גם היום היה נחמד. על פתאום גשם, בלי רעמים. כשיש רעמים, למה? אומרת הגמרא בברכות, מפני מה נבראו רעמים? זה אומר, כדי ליישר עקמומיות שבלב. כולנו קיבלנו מסר שבוע שעבר, הרבה רעמים היו. לא רעמים קצרצרים, ארוכים. כנראה יש לנו הרבה עקמומיות בלב. כדי ליישר את העקמומיות, נהיה רעם. כך הגמרא אומר. ספר בראשית. מראה לנו איך שכשהעולם השחית את דרכו והתנהג לו בסדר, אם זה גזל, אם זה עריות, ותמלא הארץ, חמס. מה כתוב? נהיה מבול. נהיה מבול, ולמה נקרא שמו מבול? שבלבל את הכל. שהוביל את הכל, לא סתם יש נפט במפרץ הפרסי. זה המקום הנמוך בעולם, כמעט. זה מקום נמוך. יש מקום יותר נמוך, ים המלח. בקעת הירדן זה יותר נמוך. אבל למה המבול הוביל את הכל? לבבל. נקרא בבל, כי שם נוקז כל היצבור במבול. זה המקום הכי עמוק מכל העולם כולו. ואם תאמר בארץ ישראל, יש בקעת הירדן, המבול לא היה בארץ ישראל. כתוב בספר איוב, ארץ
לא גושמה ביום זעם. לא ירדו גשמים כאן. כאן היה חומה של גזרת השם, בלי לבנות חומה. המים לא, המבול לא ירד בארץ ישראל. אף לבפלא. המים נוטבו והובילו את הכל לבבל, אז כל כך בעלי חיים היו, נרכבו ונהיה נפט במפרץ הפרסי. כל המדינות שם מלאות נפט. האדמה חוסתה, נהיה ריקבון וחלחל הריקבון לאדמה והפך להיות נפט. ככה אומרים, אני לא בדקתי את זה, אבל ככה אומרים. ששם הלך המבול כתוב בחזל, אבל שזה נהיה נפט לא כתוב בחזל. זה היום הם אומרים ככה, אני לא יודע, נכון, לא נכון. מה ככה הם אומרים? שמונה הארץ. אה? לא שמעתי. שמונה הארץ. פה, ברוך השם. כל ההיות והבהמות והאדם והכל. היה מיליארדים של בני אדם במבול, לא תחשבו שהיו קצת. הם היו, זה 900 שנה, זה 800 שנה, הכי פחות שבהם היה 700 שנה. כל הזמן בנים ובנות, בנים ובנות, בנים ובנות, במשך 700, 800, 900 שנה. היו גיבורים. ואחרי המבול, עוד בא דור הפלגה. ודור הפלגה היו קומוניסטים. קומוניסטים לא חדשים. היו אז, בדור הפלגה. לא מאמינים בכלום. מאמינים בכוח העבודה שלהם, כמו היוונים. ככה זה היה. גם הם נעבדו. משם מפיצה מהשם על כל פני האדמה, פיזר אותם, העיף אותם לכל העולם כולו, פזרו, נפרדה החבילה. כי הם רצו לעשות מרכז כפירה, בנו מגדל וראשו בשמיים, ועשו את האליל שלהם למעלה. כאילו אף אחד לא יכול להגיע אליו. המגדל הזה נעלם מן האופק. הם היו בשלב שצריך שנה להגיע לראש המגדל, שנה. עליית מדרגות, שנה. כדי להגיע ללמעלה. כזה מגדל ענק בנו. כל זה נעלם מן האופק. מי נשאר בעולם יציב ונכון וקיים? זרעו של אברהם אבינו. זרע ישראל עבדו, בני יעקב בחיריו, זה מה שנשאר. היום כל האומות זה משהו חדש, אין להם שום זיק ולא סממן של העמים הקודמים, שום דבר. יש מדינות שמשערים, שנמצאים שם, נקראים על שם כמו מצרים, נקראת מצרים. עמון נקרא, ירדן מה שנקרא. אז הם תפסו אמן, זה העיר הבירה שלהם. נשאר השם אמר, מואב נמחק איננו, לא יודעים כלום ממנו. אבל גם הם ערבים, הם ישמעאלים, הם לא עמון ומואב. בא סנחריב ובלבל את האומות אומרים רבותינו, זה מה שהיה. צומח לנו אברהם אבינו, אך באיזה יופי, איזה יופי. אב המון גויים נתתיך. כל הגויים הצביעו עליו, זה יחידו של עולם, זה אורו של עולם, זה משהו מיוחד. הוא הכניס בליבם את האמונה, עד שאפילו לבן הארמי אומר, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע או טוב.
פרעו הרשע, שאמר, מי השם אשר ישמע בקולו? לא ידעתי את השם. בסוף הוא אומר, מי כמוך באילים השם, מי כמוך נהדר בקודש. וכן על זה הדרך. אברהם אבין, אם כן, החדיר את האמונה בליבות כולם, והדבר הגיע למעמד הר סיני, בו נגלו לכל עם ישראל מראות אלוקים. השמע עם, כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויהי. או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ומופתים ומלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה, ככל אשר עשה השם אלוהיכם לעיניכם. כולם ראו. הר שלם רועד ומזדעזע, ורועד ומזדעזע, ועולה להבה גדולה מההר. לא להבה שהייתה לבה מתוך האדמה, כמו הרי געש. אש של קודש ירדה ממרום על ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים. נהיה גהל, ההר נהיה גהל. אדום, כמו ברזל על האש, רואים אותו אדום, ולא עוד אלא בוער, לא שם גהל, בוער, שלהבות, כמו השמש, שאומרים שיש בה שלהבות. ככה היה הר סיני. ועם ישראל מסביב, ואף אחד לא נכווה, כי לא היה איזה גץ שיצא משם ותעופף עליהם. זה אש ממרום, אש יוקדת, אש עליונה, שעשה את ההר כולו אדום בוער. ושומעים כל אלוקים מדבר מתוך האש, עם כל אחד כאילו מדבר. אנוכי השם אלוהיך. כל אחד הרגיש שמדברים איתו בלבד, רק איתו. לא אומר, אנוכי השם אלוהיכם. לא, אנוכי השם אלוהיך. כל אחד הרגיש שמדברים איתו. הערב סיפרתי סיפור שהיה פה ברוחוב. אני לא מספר עכשיו את הסיפור. סיפרתי אותו כבר הערב בשיעור. שאחרי השיעור ניגש אליי חייל, ואומר לי, הרב, כל השיעור זה היה בשבילי. הוא הרגיש שאני מדבר רק איתו. כל השיעור. שעה? שיעור? כל השיעור בשבילי. כך הוא ניגש אליי, עמד פה ואמר לי את זה. פה במקום הזה עמד. ואמר לי, כל השיעור זה היה בשבילי. הוא השתנה ברגע אחד, נהיה, הוא מקבל עליו עול מלכות שמיים, ונגמר, ונהיה חרדי, ונהיה צדיק. כך היינו אנחנו בהר סיני. כל אחד שמע דיברות קודשו מלהבות אש. אנוכי השם אלוהיך, כבד את אביך ואת אמך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שב, או את שקר, שתי לשונות. בלוחות לשונות, שניות. זכור את יום השבת לקדשו, לא תעשה כל מלאכה. כולנו שמענו, כי את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, אמנו. הגופות שלנו, עם הנשמה, היינו שם. וכאן אנחנו שכנים, לא זוכרים. מה אכלנו ארוחת בוקר, אני כבר שכחתי. כל שכן. מאז עד היום, לזכות המעמד הנפלא הזה. חבל שלא היה תיעוד אז, מצלמות. איזה יופי, לא צריכים לנו מצלמות. כתוב בתורה, זה המצלמה. זה התיעוד, כתוב בספר תורה כך. אז כך זה היה ברור, כאילו אנחנו רואים את זה לנגד עינינו. וזה מצוות עשה. פה ופן תשכח, מצוות לא תעשה,
ופן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך. אסור לנו לשכוח מעמד הר סיני. כל הזמן צריכים לזכור אותו. עכשיו כאילו אני רואה את הר סיני פה. בוער באש עד יום השמיים, ושומעים דיברות קודשו מלהבות אש. כך צריך לזכור את מעמד הר סיני כל הזמן. מצוות עשי. תפתחו את הסידור, תראו, וקרבתנו מלכנו לשמחה הגדול ואהבה, כתוב שם שיכוון על מעמד הר סיני. שלוש פעמים, פעמיים ביום אנחנו צריכים לזכור את זה. אבל לפחות פעם אחת. לזכור מעמד הר סיני. ספר בראשית העמיד לנו את שלושת האבות הקדושים, אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. ספר בראשית בנה את משפחת בית יעקב, 12 שבטים צדיקים קדושים. ספר בראשית הראה לנו את ההשגחה העליונה עד שהגענו למצרים. והלכנו לפרוע את החוב, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. זה התחיל מלידתו של יצחק אבינו עליו השלום. גזרת בין הבתרים הייתה 30 שנה לפני שנולד יצחק אבינו. לכן כתוב, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 430 שנה. תעשה חשבון, מלידת יצחק יש רק 400 שנה עד יציאת מצרים. 190 מלידת יצחק עד שירדו אבותינו למצרים. ו-210 שהו במצרים. כמה זה ביחד? 400. למה כתוב 430? זה מספר על הזמן הגזרה שזה היה 30 שנה לפני כן. זה היה בבין הביתרים, כשהיה אברהם בן 75 שנה. אז בסך הכל, עד לדת יצחק, מאז של בין הביתרים, זה 30 שנה. לא 75 הוא היה, בן 70. בן 70 לפני שעלה עלייה שנייה לארץ ישראל, עלה עלייה ראשונה, והיה לו בין הביתרים, זה היה 30 שנה לפני לידת יצחק. עברו עוד 5 שנים, עלה עלייה שנייה, לך לך מארצך ומולדתך. קודם הלך להיות תייר, הלך לראות את ארץ ישראל, את ארץ כנען. אחר כך עלה להיות שם. לא בפעם הראשונה ולא בפעם השנייה ידע בדיוק שזה הארץ. אבל שם היה, בצפון, היה גזרת בין הביתרים. צפון הארץ. הראו לי פעם את המקום, איפה היה גזרת בין הביתרים. בצפון. ובכן, ירדנו למצרים כדי לתקן את כל הניצוצות הקדושה שנפלו למצרים. על ידי כל הדורות הקודמים. אדם הראשון, והלאה, עד אברהם אבינו, ועד הירידה למצרים. כל הניצוצות הקדושה שנפלו, צריכים לתקן. בשיעור הבא, אם ירצה השם, אנחנו נדבר על תיקון השובבים, בלי נדר, שזה מתחיל מהיום, התחיל כבר, ימי השובבים, שהם ימים מסוגלים מאוד מאוד מאוד, להמשיך את התיקון שעשו אבותינו במצרים. ב-210 שנים, להמשיך בתיקון. זה 40 יום האלה של ימי השובבים. שמות והערה בו בשלח יתרו משפטים. 6 שבועות. ימים שראוי לעשות בהם תשובה. יום, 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 בפרט על חטות נעורים.
זה מאוד מאוד חשוב, זה זמן התיקון ביותר, זה הזמן. ובעזרת השם יזכינו השם יתברך, שנתקן את כל מה שצריך לתקן, וגם אנחנו נכין עצמנו לקבלת התורה. על ידי התיקונים האלה מכשירים את הגוף להיות כלי מלא ברכה. שנוכל ללמוד ולהבין ולזכור ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. יש נוהגים להתענות בכל 40 יום. יש נוהגים שני וחמישי, רק לא בשבת. אבל מי שמתענה 40 יום, מתענה גם ביום שישי, עד הקידוש וליל שבת בלילה. לא עושים פלאג בשבתות אלו, אלא מתפללים סמוך לקידוש אחרי צאת הכוכבים. מאז יכולים לעשות קידוש ולפתוח את הצום של אותו שהתענה ביום שישי. זה הלכה כללית לכל הזמנים. אדם שקרא והתענה ביום שישי לא יפסיק את התענית עד שתהיה לילה. כלומר, צאת הכוכבים. להתפלל הוא יכול להתפלל קודם. אבל לאכול, לעשות קידוש עד שיצאו הכוכבים. זה לכל השנה הוראה שכך צריך לנהוג. כך דעת מרן לשולחן ערוך וכך פסקו גדולי הפוסקים וכך צריך לעשות. אם תשמעו שזה אחדים שעושים לפני, אין ההלכה לפי דעת מרן לשולחן ערוך, ולכן כל מי שמתענה צריך לתענות עד הלילה ורק אז לעשות קידוש. כמובן, העיקר הוא לחזור בתשובה. הרחתות נעורים בפרט, אבל כל העבירות. אבל הרחתות נעורים בפרט, זה זמן מוכשר מאוד לתשובה. ומי יאמר, זיקיתי לבבי והרחץ בניקיון כפיי. כל אחד צריך לחזור בתשובה בימים האלה, וגם לתקן את המידות שלו, להתנהג בענוות חן, להתנהג בדרך ארץ, בין אדם לחברו, בין אדם למקום, כדרך אדם העושה תשובה באמת. ואין ספק שהחרדה לקראת הימים האלה תבטל את החרדות שבעוונות בשנים האחרונות. כמעט אין יום שלא בא אליי אחד ואומר לי שיש לו חרדה. כמעט אין יום. לפעמים כמה אחדים, היום באו אצלי כמה אחדים. סובלים מהחרדות. הם נראים עבדי כל אחד. אתם יודעים מה זה עבדי? בשפה שמדברים ברחוב, אני לא מכיר. אבל ככה אומרים, כמובן אחד גיבור. בכל זאת, יש להם חרדות. על זה שחרדים לדבר השם, חרדים מהעבירות, שלא יישארו עבירות. חרדים לכבוד הקדוש ברוך הוא, כל החרדות מסתלקות. זה הרפואה, להיות חרד לדבר השם, ואז כל החרדות יסתלקו. זה פסוק מפורש. החרדים אל דברו. זה העצה. עזרנו הקדוש ברוך הוא לשוב בתשובה שלמה. אמן. ולזכות, ובני ישראל פרו וישריצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. אמן. בשמחה ובטוב לבב, אמן ואמן. אמן. אז גם זה. כן. כי הרבה מאוד בקרוב, בסקילה. כן. אבל גם זה.
תקבל עליך סעודה, עוד מעט. תשיבה שם, תעשה סעודה. ברכה וטובה ושמחה. והענניה בן הקשה. והענניה בן הקשה אומר.